שהוא ככה נמצא בסוף פרשת אמור. הרבה פעמים רבותיי קשה לאדם לקבל את הדין, בין אם זה דין של בשר ודם, אפילו שעל פי דרך התורה, בין אם זה דין שמיים. יש מצב כזה של כאילו האדם לא מסכים, לא מקבל את הדברים. שלא יהיה לך חלוק על המקום, אדם מסוגל כביכול לחלוק על הקדוש ברוך הוא, לחלוק על התורה, לחלוק על הדין, על ההלכה. לא מוכן לקבל, מה פתאום? למה עשו ככה? למה ככה? מה פתאום ככה? איך ככה? איך הרבנים? איך פה? איך שם? ובאמת, בסוף פרשת אמור, ויצא בן אישה ישראלית, והוא בן איש מצרי בתוך בני ישראל, וינצו במחנה בן הישראלית ואיש הישראלי. על מה הם רבו? מה קרה שם? מה היה הריב? מה היה הריב? אומר רש"י, ויצא בן אישה ישראלית, מאיכן יצא? רבי לוי אומר, מעולמו יצא. רבי ברכיה אומר, מפרשה שלמעלה יצא. לגלב ואמר, השבת יערכנו. ואמר, ביום השבת יערכנו דרך המלך לאכול פת חמה בכל יום, שמא פת צוננת של 9 ימים בתמיה. ומתניתא אמרה, בית דינו של מוצא יצא, משה יצא. בואו נראה את הקטע הזה, זה מה שמעניין אותנו. של דינו של מוצא, משה יצא מחויב. בא לטוע או לא בתוך מחנה דן. נשים את האוהל שלו בתוך מחנה דן. אמרו לו, מה טיבך כאן? מה אתה עושה פה? אמר להם, מבני דן אני. אמרו לו, איש על דגלו באותות לבית אבותם כתיב. אתה לא מבני דן, אמא שלך מדן, אתה מה שייך לפה. נכנס לבית דינו של משה, ויצא מחויב ועמד וגידף. משה רבנו אמר לו, הם צודקים, אתה לא שייך לפה, ועמד וחס ושלום בר מינן. השם יצילנו, רבותיי, בן אדם עומד ומתיח דברים כלפי מעלה, חס ושלום, כללות. ויקוב בן האישה הישראלית את השם, ויקלל. ויביאו אותו אל משה, ושם אמו שלומית בדברי למתדן. ויניחו במשמר לפרוש להם על פי אדוני. לא יודעים מה לעשות איתו. וידבר אדוני אל משה לאמור, רוצה את המקלל מחוץ למחנה, וסמכו בכל השומעים את ידיהם על ראשו, ורגמו אותו כל העדה. ובני ישראל תדבר לאמור, איש איש כי יקלל אלוהיו, ונשא חטאו. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, יש דין ויש דיין. פעמים שהדין הוא דין שעל ידי בית דין של בשר ודם. בית דין של בשר ודם. כשהיה בית מקדש קיים, שהייתה סנהדרין, היה בית מקדש קיים, היה דין. אז היו שופטים אותו על ידי בית דין, ומה שיצא הדין זה מה שצריך לעשות. כך צריך לנהוג. התורה ציוותה שיש דין להעמיד דיינים ולשפוט, ועל פי שיניים ידים יקום דבר, והכל צריך ללכת לפי מסלול, כל הגמרא מסכת סנהדרין, כל דינים ושופטים, וכך עושים. ואם בכל זאת יצא אדם חייב, ואפילו שנראה לו שזה לא נכון, זה נכון. ואם סביבו מהשמיים אפילו שהשופט יטעה, זה מה שמגיע לך. למה? אתה לא יודע למה משמיים סביבו כך. זה שיצאת חייב, זה קודם כל יצאת חייב בבית דין של מעלה. אחרי זה מן השמיים סיבבו שכך ייפול בבית דין של מטה. כל אחד צריך לדעת, רבותיי, אין דברים שקורים סתם. אין דברים שקורים סתם. יש כאן מישהו שמסובב הכל. מישהו עשה לך איזה דבר, מישהו יציק לך, מישהו יזיק לך, זה לא משנה. אתה צריך לדעת קודם כל מי שלח אותו. גאון מווילנה אומר, אתה יודע מה פירוש המילה שנאת חינם? הוא אומר, שנאת חינם פירושו דבר שאתה שונא את החבר שלך בחינם. למה? כי מה שהוא עשה לך זה לא הוא, שהשם שלח אותו. וזה שאתה מאמין שהוא עשה לך זה חינם, כי הוא לא עשה כלום. הוא בסך הכל שליח של הבורא יתברך. אז בן אדם יבוא ויגיד, טוב, אני אדקור מישהו ואני שליח. לא, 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 לא. תהיה שליח. עשה לי טובה. תהיה שליח לדבר מצווה, לדברים טובים. מה תחפש צרות? אדם שהלך ועשה, הוא מהשמיים, הוא יישא חטאו.
חז"ל אומרים, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. איך אומר התנא באבות? אנחנו קוראים עכשיו פרקי אבות. אף הוא ראה גולגולת אחת שצפה על פני המים. הלל הזקן רואה גולגולת צפה על פני המים. מה אמר לה? על דה עטפת, מי שלא יודע מה זה עטפת, עיצפת, עטפת, מלשון לצוף, תף, בארמית, עטפת. זה שאת עיצפת גולגולת אחרת, עטפוך, הציפו לך את הגולגולת. וסוף מטייפייך, מי שהציף אותך, גם יטופון, גם אותו הציפו לו את הראש. תדע לך, זה גלגל. הרוצח ירצח, והרוצח את הרוצח גם ירצח. זה גלגל שלא ייגמר. אנשי דמים ומרמה, מה זה אנשי דמים? עושים פרוטקשנים, פרוטקשנים, לוקחים ריביות. אנשי דמים ומרמה לא יחצו ימיהם. חצי חיים לא משיגים. אבל צריכים לדעת, רבותיי, יש מסלול חיים. בתורה כתוב, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, כי יפול הנופל ממנו. אתה פונה בית חדש? רבותיי, זה איסור דאורייתא, תדעו לכם. מי שבנה בית חדש ויש לו קומה שנייה, והוא לא סוגר את הדרך להגיע לשם, ואפשר לעלות לשם ואין שם מעקה, או שאין מעקה בבית, במקומות שצריך להיות מעקה, מהגג ומטה, עובר כל רגע על איסור דאורייתא שלא תשים דמים בתך. כל שנייה זה איסור דאורייתא. כי יפול הנופל ממנו. מישהו יבוא, בום, יפול למטה ימות. מי משלם על זה? אתה. מה עשיתי? למה לא שמת מעקה? שואלים חז"ל, מה זה כי יפול הנופל ממנו? מה זה יפול הנופל? כי יפול ממנו. מה זה יפול הנופל? אומרים חז"ל, כי יפול הנופל. הוא כבר צריך ליפול, הוא הנופל, הוא כבר חייב ליפול. אם הוא לא ייפול אצלך, ייפול במקום אחר. אבל למה שהוא ייפול אצלך, מגלגלים חובה על ידי חייו? הוא צריך למות במילא. אבל למה הוא מת אצלך? אותך ישאלו מהשמיים, למה אתה היית גורם והמסובב למה שהוא רע? אל תהיה אף פעם שליח לדבר רע. תהיה תמיד שליח לדבר טוב. החיים יקרים, אנחנו צריכים לדעת שהכל מסתובב על ידי ציר אחד, ויש רק אחד שמסובב את הציר. הציר של העולם מסתובב בידו של מי שאמר והיה העולם. כלום לא קורה סתם. אין מסלול שהוא מסלול פריילוף, סתם מסתובב, כלום. כלום, כלום, אין שום פיפס בעולם הזה, סתם. עד כדי כך שמסופר במדרש. מי זה היה? כמדומני רבי אלימלך מליזנסק, אמר דע לך, אפילו עלה שנופל מהעץ, הוכרז עליו מן השמיים שיפול. אפילו עלה שנופל מן העץ, אין משהו סתם שקרה. חוץ מכבודכם, בהמה הלכה בדרך ועשתה גללים במקום מסוים, מהשמיים נגזר פה יפול. למה? חשבונות שמיים ידע. אולי שמישהו יחליק את זה, ישבור, לא יודעים. הכל מסודר והכל מתוכנן, בול אבל, בול. אתם יודעים כמה פעמים היה רבותיי שאנשים, סיפורים כאלה הזויים. בן אדם עשה היום בבוקר, עשה אני יודע מה, חבלים לכביסה שלא היה לו שם שנים חבלים, ובדיוק באותו יום נפל מקומה רביעית תינוק, והוא נפל על החבלים, והוא נתלה שם. ואיך בדיוק היום, וכל מסודר היתם. יש כאן מישהו שמסובב את העולם, אבל בול. אתם יודעים, היה לפני כמה זמן סיפור, מדהים. מישהו הוציא, היה לו מיטות בבית שלו, והוא הוציא אותה מהבית. הוא קנה חדשות. וזה מיטות שבאמת אפילו, אני לא יודע אם על תזח אני אקנה אותן. אין, אפילו העירייה, אני לא יודע אם ירצו לקחת אותם, המנוף אפילו יגיד, בואי נה, מה זה, הגזמתם, כזה דבר, אפילו אנחנו לא לוקחים. והבן אדם השאיר את זה בלובי של הבניין שבועיים. שבועיים זה עומד בלובי, רבותיי, קראתי את הסיפור הזה, הזדעזעתי. שבועיים זה עומד בלובי של הבניין, וכל שכן שעובר חורק שינה. זה מנוון, מה זה, מה זה פה? מחסן של אמא שלו, של אבא שלו, של סבתא שלו. ככה שבועיים. מה אתם אומרים, אחים יקרים? סתם זה עומד שם, נכון? סתם, אדם דפוק, לא נורמלי, דפק לו המוח, לא יודע למה. למה? שאל אותו למה הוא עשה את זה, הוא גם לא יודע. רבותיי, אחרי שבועיים שכן אחד קיבל קריזה, העמיד את זה בחוץ, מחוץ לבניין. ממש מחוץ לבניין. באותו יום שכן נפל מקומה רביעית על המיטה. שמעתם? אם הוא לא נופל על המיטה, הוא מת. קצת כאבים, קצת התקפלויות, נקעים וזהו. רבותיי, אם היה נופל על הארץ, זה לא היה נקע, זה היה שקע. הוא היה נשקע בתוך האדמה. אתם יודעים מה זה? מי גלגל את כל זה? תגידו לי אתם. אלא איזה צירוף מקרים, אני אומר לך, זה לא יאומן. מהשמיים עשו טעו מדרוב, שיוציא את זה לחדר מדרגות. מהשמיים עשו טעו שיקבל עצבים, היום יוציא את זה החוצה.
ובסופו של דבר, רבותיי, מישהו פה נפל ונשאר חי. מישהו מאיתנו מבין את הסיבובים האלה, אתה מבין משהו מהחיים שלך? שהקדוש ברוך הוא, רבותיי, רוצה גם מטאטא יורה. וכשהוא לא רוצה, גם רובה נעצר ולא יורה. אני מנהל את העולם, אומר הבורא. אתה אל תתערב. אם אני אמרתי על ידי משה רבנו, זו ההלכה, זו ההלכה. האדם מרים עיניים למעלה וחס ושלום. איש איש כי יקנה לאלוהיו ונסח את אור. רבותיי, דעו לכם, יש אנשים שחס ושלום מעיזים לדבר כלפי מעלה או חלילה, השם מצילנו. אני קשה לי לומר אפילו את המילים האלה. היה לי מישהו, סיפר לי, אומר לי בעבודה, בעל הבית כל הזמן מקלל כלפי מעלה. תגיד לי, אתה. רבותיי, דעו לכם, הלכה בשולחן ערוך, מי ששומע מישהו מקלל כלפי מעלה, חייב לעשות קריאה. שולחן ערוך פורש, יורד, אה? שומע מישהו מקלל, צריך לקרוא את הבגדים. מה זה? יהודי מקלל את מי שאמר? אני קשה לי להמשיך. קשה לי להמשיך. אני לא יודע איך אפשר להגיד דבר כזה. מטורף. איבדת את ידעת שלך? על מי? על מה? על למה? בוא הנה, מלך העולם, הוא מסובב את הכל, אתה אפילו לא גרגיר שועית, אתה אפילו לא גרגיר חומוס, אתה אפילו לא גרגיר חול, אתה אפילו לא מיקרוב, גם לא אטום, אתה כלום, אתה פשוט נעלם. אתה בא ובבל את המוח, אתה רואים את העיניים למעלה, איפה? איך? מה? מו? למה? כמה? רבותיי, אל תהי דן יחידי שאין דן יחידי אלא אחד. תדע לך, אתה לפעמים חושב שאתה יכול לדון יחידי. מי אתה? יש דן יחידי רק אחד. פה יש בית דין של, של, של שלושה, דינים המאוד מודנות בשלושה, גזלות וחבולות בשלושה. יש סנהדרין של 21, יש של 70. הלו, יש בזה דינים. וכשהבית דין החליט, כך החליטו בשמיים. כשם שגזרו בית דין של מטה, כך גזרו בית דין של מעלה. אדם בא ומתערב, מכניס את האף שלו באמצע, לאן נכנסת? בעד קו שדרך המנה, למה לך? איפה נכנסת? איפה נכנסת? אחים יקרים, בשבועות הללו אנחנו קוראים פרקי אבות. ובפרקי אבות, מי שיתבונן, יראה, ששם התנאים מלמדים אותנו דרך. הבו מתונים בדין. אתם יודעים מה זה הבו מתונים בדין? כל דיין ודיין שדן דין אמת לאמיתו, אומרת הגמרא, נאסף שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. פה כתוב אצל משה רבנו, כי יושב העם על משה מן בוקר עד ערב, פה כתוב היה ערב והיה בוקר יום אחד, כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. כל דיין שהולך לדון דין, צריך לראות כאילו חרב מונחת לו בין ירחותיו. יש לו חרב למטה, אם עושה טעות חותכים אותו לחצי. אתם יודעים כמה הזהרות מזהירים את הדיינים בבית הדין הרבני, הקדוש, הטהור, שהולך על פי דרך תורה, את הסנהדרין. אתם יודעים מה זה העד שהיה בא להעיד בבית דין? כמה היו מאיימים את העדים ומזהירים אותם לא לדבר שקר? אתם יודעים כמה היו מזדעזעים העדים להישבע? אם היו צריכים כבר להישבע, היו אומרים לו, תדע לך, העולם כולו הזדעזע תק על תק פרסה. בשעה שנזכר בעשרת הדיברות, לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא. הלו, אתה יודע מה שזה? הוא היה נרתע, הוא היה מזדעזע, היה מפחד. אנשים חושבים ככה, את שאלה בלה באים, הולכים, הלו, משפט של תורה זה משפט אמת. זה משפט של קדושה, של טהרה. זה משפט שהקדוש ברוך הוא אלוהים ניצב בעדת אל בקרב, אלוהים משפוט, בור עולם נמצא שם. מה כל אחד יכול לעשות מה בא לו? מה אתה חושב, זה בגט? מה אתם חושבים, זה כל אחד עושה מה נראה לו, מה העצבים שלו, בלבולי מוח? אתם קולטים דבר כזה, תגידו לי אתם. השבוע היה יום הזיכרון לחללי צה"ל. שם יקום דמם. גיבורי כוח עושה דברו, אנשים שהגנו על חיים שלנו עם הגוף שלהם. ילדים בגיל 21, 22, 17, 18, 19, איזה ילדים נהרגו? פרחים בצוק איתן ובמלחמות, פחד אימים. אתה משתגע? היה נקרא לך הלב לשמוע כל אחד שמזכירים את השם שלו, ילדים הולכים הביתה לעולם הבא. איזה משפחות קרועות. ובאים החוצפנים האלה, פראי אדם.
השמאלנים הולכים רבותי השבוע ועושים יום זיכרון למחבלים. אתם קולטים דבר כזה? זה הגיוני? ומי היה אורח הכבוד? ההורים, שני ההורים, אורחי כבוד. שני ההורים של הרוצח שרצח את אותה נערה בתוך היער. אורחי כבוד. איך תדע, אולי עשו שם גם איזה סעודה עילוי נשמת המחבלים. מה אתם מטורפים? מה אין גבול? מה נדפק לאנשים השכל? פה אנשים מבקים את הילדים שלהם על הרוצח הזה ואתה עושה עליו יום זיכרון? למה על זה אף אחד לא יוצא? מה הם יודעים? לצלם לי חרדי שהולך בהזעקה? מה הם יודעים לעשות? אז אני הולך בהזעקה. מה אתה בבלת המוח? אני לא הולך בהזעקה. אבל מישהו בא להולך להזעקה, שילך בהזעקה. ואני את הסבתא שלי מהזעקה שלך. זה הבעיה שלי? אם יש איזה מטורף שהולך בהזעקה, שילך בהזעקה. הוא מעניין את הסבתא שלי. זה הבעיה שלי? שפה אחד רוקד על אדם, הולך וחוגג את המחבל הזה? תגידו, אתם, אנחנו מטורפים? מה הם הולכים לצלם? הנה, בבקשה, בעיתון, חרדי הולך בהזעקה. קודם כל, מי אמר לך שכשהוא הולך זה בהזעקה? שים את האוזן בעיתון, שמע. צלמים חרדי הולך, אומרים זה בהזעקה. אתה רואה הזעקה? אני לא רואה הזעקה. אני רואה חרדי הולך. מה, אסור ללכת? כל שנה אותו סיפור, חרדי הולך בהזעקה, ושאתה נוסע בשבת, צילמתי אותך ואמרתי, הנה הוא נוסע בשבת. וזה שעכשיו מוצא שבת, אז הולכים לעשות לי אירוויזיון במוצא שבת, והולכים אלפים של יהודים לחלל שבת בשביל מוצא שבת להגיע. מי התיר את הדבר הזה? ספר לי אתה. אתה פוגע ברגשות כולם, למה? זה מותר? איפה המשפט? איפה הבגץ? גבנץ, איזה בגץ? איפה הם? הם ביחד איתם, זה אותו קלחת. זו דו חשיבה, זה יכול להיות את הדברים הללו. רבותיי, אתם תופסים בשכל שלכם יום זיכרון למחבלים? מה הולך כאן? לאן הגענו? חשבתי פעם שיש גבול לטמטום. אני מבין שזה באמת הגבול של הטמטום, רבותיי, הוא לא קיים. אין כזה גבול. שבן אדם נהיה דביל, זה נהיה דיבל, זה כל דיבל, דיבל. צריך להתחבר לתוך הקיר ונתחבר. מה זה השטויות הללו? ואלה האנשים הנאורים של מדינת ישראל, אתם מבינים? זה הנאורים, שהם המביני עניין. אנחנו לא מלח הארץ. הם המלח. זה לא מלח, זה נפתלין. זה. מלח. בושה בפרצוף שלהם. אני עומד וקורא להם פה בושה על הפרצוף שלכם. אתם בושה לעם שלכם. אתם מאדירים את השם של המחבלים ואתם פוגעים בחיילים. אתם עומדים וזורקים על החיילים אבנים ואתם מחלקים אוכל למחבלים. לכו תגורו איתם, לכו לעזה, לכו. לכו תגורו שם, לא הבנתי מה הסיפור הזה. לכו תגורו שם, תעשו ביחד איתם מפגנות. חלס, מה העניין? מה הקטע שאתם פה ואתם... מה זה החרטה הזה? בושה וכלימה. זה האנשים שמסוגלים בר מינה לקלל כלפי מעלה. לבזות כל קדוש ויקר. קומץ קטן ורעשני, ערב רב, ערב רב, ארגון בצלם, ארגון גרביים, ארגון נעליים, כל הארגונים האלה, בושה לעם שלהם, בושה. לא יכול להיות דבר כזה. אבל מי שמבין, רבותיי, יודע. מי שהולך קצת עם דעת, לא יותר מדי. לא צריך להיות איזה חכמולוג גדול. מי שקצת מחפש אמת, מסתכל, רואה, מי באמת אכפת לו מהעם שלו, ומי שונא את העם שלו. זה אנשים ששונאים את עצמם. וזה צריכים לדעת, אחים יקרים. לנו יש תורה, לנו יש אמת. ואמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. האמת, רבותיי, מארץ תצמח. דווקא מהאנשים, מארץ, האנשים הנמוכים, מאותם שלא מחשיבים אותה. האנשים האלה שבשבילהם אתם לא מלח הארץ, אתם סוכר הארץ, אתם... זה אתם אכפת לי מהשימו את הבלבולי מוח שלך. אני אדם נאור, אני אדם... מה אתה בלבל לי את השכל, אחי? אני לא מבין בנאורות. אני יודע שהאדם הנאור הגדול ביותר זהו האדם שמחובר לאדמה. האדמה שממנה הוא לוקח, שמחובר לאבא שבשמיים, הוא מחובר למעלה ולמטה. זה אותו אדם שמחובר לתורה, מחובר לעם שלו. זה אותו אדם שמחובר לקדושה ולטהרה. זה אותו אדם שיש לו כוח לחבר את הבנים שלו הלאה עם הדור הבא. זה לא אדם שתלוש, ואני יודע מה, כל החיים שלו תלולים באיזה אירוויזיון, בבלבולי מוח, בטקס כזה וטקס אחר. טקס ברית המילה, טקס החתונה, טקס החופה, טקס הקידושין. לנו אל תקסים, אני לא נמצא בנוער העובד והלומד. זה לא זה.
אנחנו אין לנו תנועת הצופים שיש לנו טקס. שבת ארגון, שבת גרביים, אין לנו דברים כאלה. אצלנו כל שבת, שבת ארגון. אין טקסים, אין טקס, יש הלכה, ואיתה אנחנו חיים. אין טקס תקיעת השופר. לא, שופר זה לא טקס. זו מצנת הסמיד אורייטה. אין טקס בניית הסוכה, טקס נהנו העלולב, טקס הנחת התפילין. אין בלבול למוח כאלה, רבותיי, שיפסיקו לבלבל את השכל. שאתה אומר את המילה טקס, כאילו עושים את זה פעם אחת, זורקים לפח. מה הפלא אחרי זה שילד מניח תפילין, נגמר, הטקס שם את התפילין בגניזה. טקס! טקס, מה זה טקס? מה זה המילה הזאת? תורה, רבותיי, זה משהו שחיים איתו. הלכה זה הלכה, דין זה דין. ואם הדין אומר X, אני עושה X. וגם אם יצאתי מחויב בדין, אני מרים עיניים למעלה ואני אומר, ברוך אשר בחר בנו. תודה רבה. זה מה שפסקה הלכה, זה מה שצריך לעשות. מה ההבדל, רבותיי, אם ההלכה דורשת ממך לקנות תפילין? אני שואל אותך שאלה. לקנות תפילין ואתה קונה תפילין ב-4,000 שקל. יש כאלה קונים ב-6,000. למה קנית ב-6,000? יכלת לקנות ב-1,000. אני רוצה מעודר. תגיד לי, וכשיצאת מחויב בבית דין, אני מדבר על דין תורה, לשלם לחבר שלך 6,000, זה לא תורה? מה, זה פחות מהתפילין שקנית? זה הרבה יותר מזה. אמרתי לכם פעם מה אומר רבי יונתן אייבשיץ בספרו יערות דבש. תקשיבו טוב למילים, תראו איזה יופי. שואל רבי יונתן אייבשיץ, אני לא מבין. תראה, בני אדם מגיעים למשפט. תראו כמה זה אמיתי. אדם מגיע למשפט. קשה לו לקבל את הדברים של השופט. השופט אומר לו, זה אומר, הרב, הוא חייב לי $5,000, וזה אומר, אני לא חייב. כן חייב, לא חייב, כן חייב, לא חייב, השופט הוציא אחד חייב שהוא חייב שלם. והוא עומד וכועס. הוא אומר, הרב, הוא מסוגל לקלל את השופט, הוא מסוגל לשמור לו טינה, הוא ילך הביתה, הוא ישן בעצבים, הוא יכעס על השופט, הוא לא יקבל את זה, הוא, אין לו ברירה, הוא ישלם. אבל הוא כל החיים יקלל את השופט הזה. אומר הרב, בתראה פלא, תראה פלא, בן אדם בא לרב, הרב זה השופט, מי זה השופט? זה רב. בא לאותו רב, לאותו שופט, ואומר לו, כבוד הרב, תראה, שחטתי בהמה, ואני לא יודע, תבדוק לי, אני לא יודע, הריאה שלה, שאנשים לא יודעים מה זה בשר חלק. הייתי בהזכרות, אחד אומר לי, שמע, זה עוף חלק. אני אומר, כן, הוא לא מחושפש, חלק לגמרי. עוף חלק, ממתי יש בעוף יש חלק? זה דג חלק. גם הפרפר הזה חלק. מה חלק? מה זה החלק בעוף? אנשים לא מבינים מה זה חלק. חלק פירושו של דבר, רבותיי, כשאנחנו עושים בדיקת פנים בבהמה, אחרי ששוחטים אותה, יש טרפויות ויש נבלה. נבלה זה בשחיטה, נתנבלה בשחיטה. או שהיא מתה, זה נקרא נבלה. או שהיא התנבלה בשחיטה. זאת אומרת שהסכין הייתה פגומה, או שהשוחט עבר על כמה הלכות שהם נקראים שיד, ריסה, חלדה, גרמה, עיקור. לא ניכנס לכל זה עכשיו. הוא דרס, הוא לא שחט, אלא הוא לחץ על הסכין. זה במה פסולה, זה שחיטה פסולה, זה נבלה. טרפה זה משהו אחר לגמרי. טרפה זה דברים פנימיים בבהמה. זאת אומרת, חור בוושת, חור בקנה, חור בריאה, חור בלב. כל טרפה לא יכולה לחיות בית חודש, אסור לאכול אותה. זה טרפה. באים עכשיו, רבותיי, עושים בדיקת פנים, בודקים את האיברים, ברוך השם, הכל שלם, הגענו לריאות. רבותיי, ריאות של פרה זה כמו גלגל של טרקטור. זה חתיכת ריאות, זה לא בדיחה. זה כזה גודל. או של כבש, גם די גדול. מה עושים? מישהו מכם היה לו פעם בתור ילד אופניים, או שהיה לכם, או שהיה לכם בחיים שלכם, אני יודע, ילדות קשה. כולם פה מכירים מה זה אופניים, נכון? איך בודקים פנצ'ר? מנפחים, שמים במים, אתה רואה יוצא הבועות, אתה יודע, שחור. לא מסובך, נכון? הגיון פשוט. לוקחים את הריאה, שכאלה יש להם ריאות יותר מהריאה של הפרה, נותן אחד, אתה רואה מדפח אותו, אתה אומר, בואי נה, איזה ריאות יש לו, זה הפרה, לא היה לו כאלה. ויש כאלה, לא, מביא, זה של אופניים, או שככה. אמר, זה מתנפח, הוא תופס את זה בקצה, מכניס למים, אין כלום, אבל אני תורם מבצבץ, יוצא, בעוד, פסול. כל הפרה הזאת לפח. לא לפח, תמחור אותה לגוי. כמה ישלם לך? חצי מחיר, רבע מחיר, הפסדת הרבה כסף. לא נורא, תמכור. תראו את התימנים שהם שוחטים, פרה בא לרב, הרב אומר לו, ברוך מקדש עמו ישראל. אני הלך הפרה, ברוך מקדש עמו ישראל. הלך, מה לעשות? טוב.
רבותיי, יש דברים שנקראים, למה זה נקרא חלק? אני רוצה, אם כבר דיברתי על זה, חלק, יש פעמים סירחה. אתם יודעים מה זה סירחות? יש סירחה, לפעמים היה חור, היה פה חור, אבל נהיה מדבקה של פנצ'ר. איפה הלכו לפנצ'ר? מה אחר? איך נהיה מדבקה? שהבהמה נושמת, ויש חור, יוצא ריר, יוצא ריר מאותו חור, יוצא ריר, יוצא ריר, ריר הזה מתייבש, סותם את הנקב. יש סירחות שהן פסולות לכולה אלמה, יש סירחות שהרמה התיר ומרן אסר. מרן אוסר כל סירחה. הרמה מתיר סירחות כאלה ואחרות, ואומר זה כשר. לדעת מרן, הכשר של הרמה זה פסול, זה טרף. דעו לכם, סתם ככה, על הדרך אני אומר, ספרדי שאוכל בשר כשר ולא חלק, אוכל טרפות. כי אנחנו ספרדים קיבלנו הוראות מרן, לך אסור לאכול את זה. תדע לך, מי שאוכל בשר כשר, ספרדי ולא חלק, הוא אוכל טרף. הוא אוכל טרפות. פשוטו, אין בזה סיפורים. אצלנו צריך ריאה חלקה, בלי מדבקות, בלי סיפורים, חלק. זה נקרא חלק. חלק, אין סירחות, גלט. גלט ביידיש, מי שלא יודע מה זה גלט, חלק ביידיש. מה זה משנה, גלט, חלק, זה אותו דבר. בסדר? יופי. עכשיו, עובר הרב, רבי נותן למי שיצא, אני לא מבין. בן אדם בא לרב, מביא לו פרה ששווה 15,000 שקל. הרב אומר לו, תערף. אומר הרב, לא יאומן כי יסופר, יהודי אומר לו, שתבח שם עולד. נאמן על הידיין. אם כך השם רצה, שתבח שם עולד. בן דוד רחמנה לתו אביד. בוא, אתה ראשי, תראה את הצדיק. בוא נה, הפסדת פה 7,000-9,000 שקל. ואתה מקבל את זה בשוויון נפש. אומר הרב, ותראה שהבן אדם הזה הולך וקונה פרה, והולך ויש לו דין עם חבר שלו, על 1,000-2,000 שקל. והשופט מחייב אותו, הוא כועס על השופט ורוצה לשבור את העולם. מה קרה? למה? מה ההבדל? פה הפסדת 7,000, קיבלת את זה בשקט, פה הפסדת 1,000-2,000 שקל, אתה משתגע. מה קרה? אתם הבנתם את הקושייה? קושייה גדולה. תשמעו מה הוא עונה. אומר רבי יונתן נייבשיץ, כי המידות שלנו מכוערות. אתם יודעים מה? אומר יונתן נייבשיץ, תראה, כשהלכה לך הפרה, אז הלכה לך הפרה. אבל כשהיה לך משפט עם החבר שלך, כשהיה לך משפט עם החבר שלך, והשופט אמר לך לשלם לו, אומר רבי יונתן נייבשיץ, אתם יודעים מה זה מזכיר לי? זה מזכיר לי את משפט שלמה. שלמה המלך היה חכם מכל אדם. השם, הוא ביקש מהשם. הוא היה ילד בן 13. השם בא אליו בחלום בלילה, אומר לו, תשמע, אתה הולך להיות מלך. מה אתה מבקש אני נותן לך? אריכות ימים? אריכות ימים. להיות עשיר גדול? תן לך עשיר גדול. חוכמה? חוכמה. מה אומר שלמה? מה אני אבקש? אנחנו היינו אומרים, 500 מיליארד דולר. אמר שלמה, המלך אומר, המדרש, משל למה הדבר דומה? אמר שלמה, תראה, אחד בא אליו המלך, אומר לו, תשמע, מה תבקש ממני? אתה הצלת את החיים שלי, מה אתה מבקש שאני נותן לך? תבקש ממני משרד, תבקש ממני זה, מה אתה רוצה? אמר אותו האיש, אני חכם גדול, מה אני פרייר? המלך הזה לא מבין. אני מבין קצת יותר. אני מבקש משהו שבמכה אחת אני לוקח הכל. אמר לו, אני רוצה להיות חתן שלך. תן לי את הבת שלך. יש לי הכל. אמר שלמה, אם אני אבקש אריכות ימים, אז יש לי אריכות ימים. אם אני אבקש כסף, אז יש לי כסף. אני אבקש את הבת שלו. אני רוצה חוכמה. ונתת לעבדך לב שומע לשפוט את עמך, הגוי הגדול הזה. אתה יודע, ריבונו של עולם, אני צריך להיות מלך. אני צריך חוכמה איך לשפוט את העם הזה. תן לי דעת. ואדוני נתן חוכמה לשלמה כחול אשר על שפת הים. ויחכם מכל, מדרדה ומחלקול ומאמן האזרחי, עבר את כולם. אומר רבי חז"ל, מי זה דרדה דורדיה? מי זה חלקול יוסף שחיכה למצרים? רבותיי, עבר בחוכמה את כולם. חכם מכל אדם. מה החוכמה של שלמה? תקשיבו טוב. אני אספר לכם סיפור. פעם אחת, נספר. אותו ראש השין דלדים, קוראים לו א' שין, מ' ד' א' י'. אני לא רוצה להזכיר את השם שלו בלילה, שיבוא עשה ביקור פה. שלמה המלך אומר לו, תגיד לי, זה סיפור ארוך, איך הוא הגיע לשלמה? שלמה אומר לו, אתה יכול להראות לי משהו שלא ראיתי בחיים שלי? אומר לו, כן. נו, הכניס את היד שלו מתחת לאדמה, והוציא בן אדם עם שני ראשים. אמאלה, מה זה? הוא אומר לו, זה, יש להם את המקום, גם שם מגרים אנשים, יש להם שתי ראשים. אומר לו, טוב, תחזיר אותו. זה one way ticket. הוא בא אל חזרה. מה אני אעשה איתו? לוקח אותו. הלך האיש הזה, רבותיי, עם השני ראשים, והתחתן עם אישה. מעניין שהיא קראה לבעלה, מי ענה לה?
איזה יופי. מדהים. טוב. רבותיי, התחתנה, נולדו לילדים. האבא הזה עם שתי ראשים מת. האבא מת, הוריש לילדים שלו כסף. כל הילדים עם ראש אחד, ילד אחד עם שני ראשים. טוב, באים לקחת ירושה, ילד עם שני ראשים, אומר, אני לוקח שני חלקים. אומרים לו, למה? אומר להם, אני שניים. אתה שתיים, אתה אחד, מה זה שתיים? יש לך שני ראשים, אז אתה שתיים? שני חלקים, אני שניים. יאללה, סתמו את הפה. מה אתה בבית המוח? אתה אחד. יש לך שני ראשים, נהיית שתיים? אתה כמו עציץ, יש לך כמו, כמו קקטוס. מצן, כאן יוצא לך אחד, כאן אחד, נהיית שתיים? אתה אחד. אתה קקטוס. לא לקקטוס ולא בקטוס. לא מוכן, אני רוצה שתיים. בואו לשלמה המלך. באים לשלמה המלך, אומר לו, אני שתיים. לא, אתה שתיים. טוב. אני רואה אחד. לא, לא, יש לי שתי ראשים. אני לא יש לי שתי ראשים, אתה אחד. לא, אני שתיים. מה לא טוב, בוא נעשה בדיקה. תוריד את הראש. שימו לב רבותיי, תוריד את הראש, חיסה לו את שתי הראשים. תוריד את הראש, תוריד שתי ראשים יורדים. חיסה לו שתי ראשים, התפחת, הביא מים רותחים, שפח לו על ראש אחד. שתי הראשים צועקים. עשו לו, שתוק, מי דיבר איתך? שפחתי על השני. אמר לו, אתם אחד עם מה, ממך, לך, חלק אחד, לך. שלמה המלך, איזה חוכמה, והשם נתן חוכמה, מי יכול להתעסק איתו? אז מסופר שם בנביא, שפעם אחת, היו שתי נשים, מר מינן, ישנו על מיטה, אחד ישנה בלילה על מיטה, שניהם היו תינוקות, אחד ישנה על הבן שלה, הרגה אותו, ואחד ישנה, הכל רגוע. מה עשתה זאת שהבן שלה מת, נעה על אבא שלה? לקחה אותו, שמה אותו אצל השנייה, ולקחה את הבן החי, שמה לידה. זאת היא קמה בבוקר, בואי נה, מה עסמק, זה לא הבן שלי. המת שלך והחי שלי, מה פתאום? המת שלך, החי שלי. תגיד לי, את משוגעת? זה שוודי, זה שוקולד תימני, מה? זה הבן שלי? לא, זה שלי, זה שלי, זה שלי, זה שלי. באים לשלמה המלך. שלמה המלך אומר, מה קרה פה? סיפרו לו. היא אומרת לו, אדוני המלך, אני ישנתי בלילה, היא לקחה לי את הילד, היא הרגה את הבן שלה, היא מביאה את שלה אליי, זה שלי. מה פתאום, אדוני, זה הבן שלי? אני אומרת לך, זה שלי. אומר שלמה המלך, טוב, אני רואה ששניכם רבים על בן אחד. הלו, תביא לי חרב. מה חרב? תביא לי חרב. מה אתה עושה? אני אחתוך אותו לחצי, אמרתי, גזרו אותו לחצי. תנו חצי לה, חצי לה. מה חצי לה, חצי לה? מה זה פה בית מטבחיים? מה אני אעשה איתו? אשים אותו בחמין. חצי לה, חצי לה. האמא צועקת, האמא האמיתית. לא! לא! תן לה, תן לה אותו, אני מבטרת. והשנייה אומרת, תגזרו, תגזרו. מה שלמה המלך, תגזרו, זה לא האמא שלו. הנה האמא, אמא לא מוכנה שיגזרו את הבן שלה. זאת אומרת, תגזרו לא לי ולא לך יהיה. כואב לה שלשנייה יש ילד ולה אין ילד. אתם הבנתם מה עובד? אומר רבי יונתן אייבשיץ, תראה, כשהפרה יצאה טרפה, אז בסדר, הפרה יצאה טרפה, מה לעשות? ברוך דיין האמת, מבטרים. אבל כשאני עשיתי דין עם מישהו אחר, אומר רבי יונתן אייבשיץ, ואת הכסף שלי נתנו לשני, שהוא ייקח את הכסף שלי. את זה הוא לא מוכן להשלים. אתם הבנתם איך העולם שלנו עובד, אחי יקרים? חשבונות וחשבונות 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 ובלבולי מוח. והאדם רבותיי לא עוצר אף פעם לחשוב, בואי נע, אם השם עשה שחבר שלך יקבל את הכסף, אז לחבר שלך מגיע הכסף. וזה בדיוק כמו פרה, וזה בדיוק כמו כל דבר אחר, שהיית צריך לעבור ולקבל אותו, להשלים עם זה, תשלים עם זה. תשלים עם זה. אל תתרעם, אל תאכל את הלב מבפנים. יש הרבה אנשים, רבותיי, שנים, שנים שאומרים כעס בפנים, הוא לא יגיד לך את זה. שנים הוא כועס, אתם יודעים על מי? לא יהיה לי בך חלוק על המקום, הוא כועס על הבורא, בר מינן. יום אחד חס ושלום, רבותיי, זה מתפרץ. חס ושלום. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אומר שלמה המלך, אותו שלמה שדיברנו ממנו כרגע, אותו ענק, אומר שלמה המלך, האלוהים בשמיים, ואתה על הארץ, ועל כן יהיו דבריך מעטים. הלו, אל תדברו גבוהה גבוהה, יצא עתק מפיכם, כי אל דעות אדוני ולא נתקדו עלילות. אל תשתולל. הלשון שלך, אם תשלח אותה, אתה הולך לשלם על זה בתבין ותקילין בעולם הזה ובעולם הבא. תלמד לקבל את הדין באהבה. תלמד לקבל את הדין באהבה. תלמד להגיד, כל מן דעביד רחמנה לתו אביד.
כל מן דעביד רחמנה לתו אביד, אם השם עשה זה הכי טוב. אני לא מתערבב בחשבונות שמיים. אם כך קרה, כך היה צריך לקרוא, וכך הכי טוב שקרה. אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, סיפר פעם, פעם הוא סיפר, אומר, הלכתי בשבת, בפרדסקאט, למתקנה, לישיבה. אני הולך בדרך, אני רואה איזה יהודי, כנסיים קצרות, בלי חולצה, בלי גופייה, בשבת שוטף את האוטו. מה אתה עושה? איסורי דאורייתא בשביל האוטו שלך? ישרפו לך את הנשמה שאתה מנקה את האוטו. רבותיי, הוא עובר על איסור סחיטה, מחבס, מלא איסורים בשטיפה של רכב בשבת, מה אתה עושה? אז אח שלי עובר לידו, עובר לו, שבת שלום. אתם יודעים, אתה אומר לפעמים, שבת שלום, הוא מתבייש להמשיך. אז הוא אומר לאחי ככה, תקשיב טוב, כבוד הרב. הוא שוחט את הצמרטוט. אם פעם אני הייתי מאמין בשם, היום אני כבר לא מאמין. חר אינשאללה, מה קרה? עד כדי כך ביעס אותך? איך הסתבכת איתו ככה? מה קרה? אמר לו, תשמע, אתה יודע איזה מצווה אני עשיתי? עשיתי מצווה גדולה. אתה מצפה לשמוע מה הוא עשה, לך תדע שילוח הקן, אולי שלח את אשתו הביתה, מי יודע מה הוא עשה? מצווה גדולה, מה עשית? אמר לו, אני נסעתי לבבא סאלי. מצווה גדולה, סאלי בבא סאלי. טוב, נו, ומה קרה? ולא רק נסעתי לבבא סאלי, גם לקחתי את אשתי. וואו, זה בכלל, זה ממש שילוח הקן. שלח תשלח את העם, את הבנים תיקח, טוב? ומה קרה? נו, אז היית ב... ואתה יודע מה עוד? אפילו שחדנו שם כבש. פש, הקריבו קורבן עולה. מה קרה לך? עשו כבש, עשינו על האש. פש, בטוח שהוא עשה מצווה דאורייתא. אמר לו, אחי, נו, מה קרה? אמר לו, תגיד לי, זה הגיוני שאחרי שהיינו אצל בבא סאלי, חזרנו הביתה, הוא מספר לו שאשתו הלכה להתקלח, החליקה באמבטיה שברה את הרגל? איפה אלוקים? איזה קושייה, רבותיי, איזה קושייה שאפילו המהרש"א והריטב"א והר"ן לא הקשו אותה. עוד לא קם אחד מהראשונים שהקשה את הקושייה הנוראה הזאת. מה אתה מבלבל את המוח? אומר לו, אחי, תראה, תראה, תקשיב נשמה, נכון, נסעתם לבבא סאלי והתפללתם, נכון, עשיתם מעשה של תפילה וזה הגן עליכם. נו, נו, איפה הגן? תסתכל, בבקשה, אישה עם גבס. אומר לו, אחי, תראה, לך תדע, אם לא היית נוסע לבבא סאלי, אולי אשתך הייתה נופלת ומתה, ומהשמיים רק שברו לה את הרגל. לא, וואלה, לא חשבתי ככה. מה, אתה חושב בכלל לפעמים? נראה, יש לך קורוזיה במוח. לא חשבתי ככה. אולי תתחיל לחשוב ככה? מה? השם נתן לך זפתא במקום אחד, אולי הצילו אותך במקום אחר. לטובתי נשברה רגל פרתי. מה אתה עושה לי חשבונות? נשברה לך רגל של הפרה, אוי, הפרה היחידה, היא מלא. מתכופף? מצא אוצר. וואי, איזה מזל, חבל שלא נשברו עוד פה. תביא, אני מוכן להביא כל יום שישבר פרה אחת. בואי נראה, זה יופי. מה, זה החשבון? מה אתה מבלבל את המוח? מה אנחנו עושים חשבונות? מישהו איתנו מבין באמת מה טוב לו? מישהו יודע באמת מה הקדוש ברוך הוא יעד לו? אתם יודעים כמה פעמים אנשים נתקעו בדרך וזה היה הצלת החיים שלהם? כמה פעמים אנשים לא הצליחו באיזו עסקה וזה היה הצלה של החיים שלהם? היום אתה בוכה על מה שתשמח מחר, ולפעמים היום אתה שמח על מה שאתה תבכה מחר. מה אתה מבין מה אתה עושה בחיים שלך? אתה לא מבין כלום. אז אני הולך לדון את בית הדין, לדון את השמיים. אני המבין הגדול וכולם קטנים, מה קרה פה? הלו, בן אדם, האלוהים בשמיים ואתה על הארץ, על כל יום דבריך מעטים. תלמד לקבל את הדין באהבה. תלמד לקבל את הדין באהבה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, תקשיב ישראל, תקבל עליך. השם, השם זה י' כו' כ', זה מידת הרחמים. אלוקינו זה מידת הדין. השם, גם השם וגם אלוקינו, גם מידת הרחמים וגם הדין, זה אחד. דע לך, זה לא שתי כוחות בעולם חלילה. יש כוח אחד שהוא כולו טוב, וגם הדין הוא כל כולו רחמים. אחד! באחדות הפשוטה. השכל שלנו אומר, תשמע, אם זה דין, אז זה לא רחמים, זה רחמים, זה לא דין. בתוך הדין יש רחמים אין קץ. מתי בתוך הדין רחמים של אין קץ? ואשרי מי שישכיל להבין את זה. ואשרי אותו אדם, רבותיי, שילך בדרך של אמונה.
אשר אותו אדם שילך בדרך אמונה, כמו שאומר דוד המלך, דרך אמונה בחרתי. זה העוצמה של יהודי. העוצמה של יהודי, רבותיי, אני שואל אתכם שאלה עוד פעם, אני חוזר לזה. אדמור מקליב עליו השלום, אתם יודעים, היום הסתובבתי בארץ. אני לא יודע איך אני מדבר עכשיו, אני אומר לכם, אני יושב באוטו ואני... היינו בחיפה והיינו בנשר, ואחרי זה היינו בפתח תקווה. הגעתי הבית רק אולי בחמש, ואחרי זה נסענו, והיינו אצל המשפחה, ואחרי זה אני במותג. מישהו מתקשר אליי, הרב, תעשה לי טובה. יא וואלה, עוד פעם טובה, מה עכשיו? הרב, בית אבלים, אין מי שידבר, תבוא, תעשה לי טובה. אני בא. איך אני בא? אני לא יודע איך לקום. זה לא ניתן לך איתי על הספה. אני לא יכול לקום, אני לא יודע איך קמים. שכחתי איך מזיזים את הרגליים. ואני חושב על זה, אני אומר עוד אחרי זה יש לי שיעור. אמרתי, טוב, יאללה, בין מנחה לערבית אני אלך, אדבר קצת, אני אלך הביתה לנוח. אבל כשאחות רוצה לנוח, אתה יודע איפה נחים? בסגולה. נסעתי לשם, הגעתי, אני אומר, יופי, אומר לי, אין מי שידבר. אני מגיע, אני רואה איזה רב תימני, וואלה, עם הרמקול, יש לו את כל הזמן של העולם. ודוד המלך. אני מחכה עד שהוא יסיים, יצא לי המעין. סיים, אמרתי, טוב. ועכשיו, רבותיי, רוצים להזמין את נציג המשפחה. אמרתי, אני נציג המשפחה. מביאים לי איזה רב מרוקאי, וואו, אם התימני דיבר זה בכלל. רבותיי, הנושא הראשון שאני רוצה לדבר עליו, וואו, הראשון! אני יושב, אני רוצה להשתק את הלילה ללכת! רבותיי, הוא דיבר 20 דקות, חשבתי שאני מתפוצץ. מה אני עושה, רבותיי? אתם יודעים מה שעה? עוד מעט זהו. אמרתי, זהו, אני יודע. סיימתי לדבר, קראו לי, אמרו לו, או הרב נמצא פה והרב. אמרתי, מה אני מדבר? כבר מסכנים אנשים יושבים ככה, רוצים רק ללכת הביתה. אתה רואה 200 איש, חילונים, יושבים ככה, לא מבינים מה הם מדברים בכלל, מדברים איתם על גמרות, הם לא מבינים כלום. התחלתי לדבר, אני רואה אנשים צוחקים, אחד אומר לי, תמשיך, תמשיך. אמרתי, איזה תמשיך, אני לא יודע איפה אני גר, אני תראה לך נראה. תמשיך, תמשיך. אני לא זוכר איפה אני גר, זה אני רק ללכת מפה. מסיים את התפילה, רבותיי, מסיים לדבר 8:20, עד שנסיים... מעלו מרוקאי עכשיו לערבית. והוא רחו מחפיר עבון, ולא יסחית, וירבה נעשימה פה, ונקחמתו, אמרתי, וואו, לשם יחוד, כשזה הגיע לספירת העומר, מרבי לי סלסולים. בוא נה, תלך את הביתה, בעיה, תגדי ללכת. סיימתי ערבית, רוצה ללכת, הוא עושה השכבה. מנוחה נכונה. מה מנוחה נכונה? אני רוצה גם לנוח. מה נכונה? תראי לך את הביתה. סלסולים, אמרתי, ניחמתי אותם. באתי לאוטו, הגעתי הביתה, 8:45. מה נשאר? שמול מצלצל, אבא, תרד, ירדתי ואני בא לפה. אני לא יכול לעמוד על הרגליים. אבל מה אני אומר לכם דבר אחד, רבותיי? דעו לכם, דעו לכם, הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מה הוא עושה. אם הוא החליט שאני לא אלך לנוח הביתה, אז אתה לא תלך לנוח הביתה, אין מה לעשות. אתה מתכנן, אבל בשביל מה הם תכננו אחרת, מה לעשות? אני תכננתי לנוח איזה חצי שעה, שעה, אבל לא נעתי. מה לעשות? זה מה יש? זה המסלול? זה מה יש. זה מה שהשם בחר, זה מה שהשם בחר. אבל אני אומר לכם דבר אחד. אחים יקרים, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. הקדוש ברוך הוא עושה הכל הכי טוב בעולם. הכי טוב. גם כשאני לא מבין, זה הכי טוב. גם כשלא מסתדר לי בשכל, זה שאתה לא מבין, זה לא אומר שזה הכי טוב. שזה לא הכי טוב. זה לא אומר שזה לא הכי טוב. לא משנה מה לא יקרה, לא משנה מה כן יקרה. דע לך, יש כלל אחד ברזל. כל. לא רוב. לא 99%. כל מן דעביד רחמנה לתוויד. כל מה שהוא עושה זה רק טוב. איי, אני לא רואה את זה. לעתיד לבוא, אנחנו נגלה הכל. אז ימלא שחוק פינו לשוננו עינה. אז, לעתיד לבוא. היום, עולם מלשון העלם, הכל נעלם, אני לא קולט בעין שלי. הגמרא אומרת, מסכת עבודה זרה, שהקדוש ברוך הוא פודה את ישראל בממונם בעולם הזה. הוא פודה אנשים בפרוטות, מעבירות שלהם, במקום לתת להם חולאים. במקום לתת להם חולאים, פודה להם את זה בפרוטות. כמה כסף אדם מוכן לשלם על משחה שתשחרר לו את הגב? נתפס לו הגב, לא משהו רציני, לא הולך למות. הגב נתפס. אתם מכירים את זה, קטע הזה שנתפס הגב וכשאתה נושם כואב לך? ומישהו מצחיק אותך, אתה יכול למות באמצע הצחוק? קוראים לזה מת מצחוק.
אני אשאל אתכם שאלה, אתם יודעים מה זה? אתם מכירים את זה? לא, אין אפשר להסתובב, אי אפשר לקום מהמיטה, אי אפשר לישון. אתה שוכב כואב, אתה עומד כואב, הכל כואב. שואל אותך שאלה, כמה היית מוכן לצאת מהכאב הזה? תאר לך שהקדוש ברוך הוא רק נתן לך, אני יודע מה, איזה קשקוש של, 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 של משהו קטן שהפסדת 100-200 שקל, וזה במקום זה, אני שואל, מה היית מעדיף? קח את 200, תן לי ללכת, עזוב אותי, אין לי כוח. כאב שן אחד, טיפול שורש אחד, מה אתה מבין מהחיים שלך? הכל לטובה, הכל מסתדר. כולנו נבין, רבותי, אז אם מלא שחוק פינו, יום אחד יבוא וכולנו נבין שהכל היה רק טוב. שאנחנו נתלה את ביטחוננו במי שאמר ויהי העולם, שאנחנו נחיה בהבנה ברורה שיש רק אחד שמנהיג את העולם, רק אחד, רבותיי, אחד יחיד ומיוחד, אין שני לו. כשהדיין אמר ככה, זה מהשמיים יטו אותו לומר ככה. כשהשופט אמר ככה, מהשמיים סיבבו לככה. שאותו אדם הלך לאותו בית, שמעתם מה היה השבוע, השם יצילנו, ימח שמם של שונאי ישראל, עם כל הטילים האלה שהם יורים, חרבם תבוא בליבם וקשתם תשברנה. רשעים ארורים, לא יאומן כי יסופר. מסכן, שמעתי שזה חסיד אחד, נפטר איזה חסיד אחד מסכן מטיל, באשדוד. אתם יודעים מה היה הסיפור? הוא היה צריך להיכנס לתוך הממד, לתוך המקלט, חדר מיגון, אז הוא נתן לאישה אחת להיכנס לפניו, אמר לה, כנסי, כנסי, אני אכנס אחרייך. היא נכנסה, הוא נשאר בחוץ, הוא קיבל את הטיל. אולי מישהו ישאל, למה ככה? אתה יודע למה? כי הוא היה צריך ללכת ולא היא. למה? הוא יודע, אנחנו לא עורכי דין שלו. למה הגיע לאותו אחד ככה? אני לא יודע גלגולים. לא למדתי שער הגלגולים, אני יודע. אבל אני יודע דבר אחד. לעולם, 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 מי שצריך להיות באותו מקום, שם הוא יהיה. רגלוי דעיני שינון ערבין ליום הדין. לאתר דמטבעין יתה, תמן מובילין יתה. זה גמרא מפורש מסכת סוכה. הרגליים של הבן אדם הם ערבים לאדם ביום הדין. הם חתמו לקדוש ברוך הוא ערבות. מתי שצריך למות, אנחנו ניקח אותו בדיוק לנקודה שהוא צריך למות שם. מי שלא צריך להיות שם, פשוט לא יהיה שם. רבותיי, לכל כדור ולכל טיל יש כתובת. השבוע ביום הזיכרון שמעתי סיפור, הזדעזעתי. בן אדם סיפר ברדיו, אומר, אתם לא מבינים מה קרה לי במילה. אומר, מה, לא זוכר איזה מלחמה הוא דיבר, ששת הימים, לא זוכר איפה. הוא אומר, בן אדם מבוגר. הוא אומר, היינו בזה, והיה לנו כל מיני דברים שם, בתוך תא מטען שם, של הטנק, של הנגמש. אז הוא אומר, אתה יודע, הטנק, הנגמש עובד, והדברים היו על הנגמש, ודברים זזו, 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 ואני רואה, היה שם תנך, תנך מלא, והתנך ככה זז, והתנך נפל על הרצפה. אנחנו בתוך מלחמה, בתוך בלגן, פגזים עפים. אתה יכול להגיד, וואלה, מלחמה עכשיו, מה תנח על הרצפה? הוא אומר, לא היה לי לב, מה זה תנח על הרצפה? אני עוזב את הכל, נו, שנייה, אני מרים את התנח. הוא אומר, שהרמתי את התנח, עבר לי מעל לראש טיל. הוא אומר, אם לא הייתי מתכופף, לא הייתי יכול להתכופף יותר. אתם מבינים מה שזה? אז מה, אתה מבין? עשית משהו למען הבורא יתברך, הקדוש ברוך הוא מציל אותך, בן אדם. אנחנו לא מבינים כלום. מה נודני כזה עכשיו בא לי, נעשה לו חסד, ניקח אותו, נעשה לו, לך תדע, זה אולי הרגע הזה עכשיו פדע אותך ממוות, מה אתה יודע מה החיים שלך? וזה בעדה, אני עשה ושיגיע לך את המוח ודווקא לא נתת את הדקה וזה יציל לך עכשיו מהצרה הבאה שלך. מה אתה מבין מהחיים שלך? רבותיי, תדעו לכם, לפני שזה מגיע ושולחים לך מהשמיים את המתנה כמו שאומר הזוהר ועשית את זה, וואלה זה מאוד קל. אחרי שהבעיה מגיעה, קצת, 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 ואני אומר בלשון קצת, קצת הרבה קשה כבר לצאת מהבעיה. אז מה אנחנו מבינים מהחיים שלנו? הכל טוב. כל מה שקרה, הכל טוב. אז אם עלי שחוק פינו. אדם לעולם יהיה רגיל רק לברך את השם. אברך את אדוני אשר יעצני אף ללא תסתירוני חיליותיי. אפילו שללא תסתירוני חיליותיי. אברך את השם. אני מברך אותך, ריבונו של עולם. לא משנה... איך כתוב שם בחז"ל? דוד המלך אומר, כוס ישועות אשא, ובשם אדוני אקרא. ישועות, יש לי ישועות, אני קורא בשם השם. צרה ויגון אמצא, ובשם אדוני אקרא. לא משנה, מה שאתה רואה, תמיד יקרא בשם השם. זה משנה מה? הכל זה מאיתו יתברך, מפי העליון לא תצא הרעות והטוב, הכל זה טוב. זה שאתה לא רואה את זה בעין נכונה, זה בעיה רצינית שלך. זה קלקול וחורבן שלנו. אנחנו צריכים לדעת שהכל רק טוב. אין רע יורד מן השמיים. יורד מהשמיים טוב. יורד מהשמיים שפע. וזהו זה. אחים יקרים, בזה אני רוצה לסיים ולומר לכם. דעו לכם, היום
יום העצמאות הזה, 71 שנה למדינת ישראל, צריך להרים הרבה עיניים למעלה לקדוש ברוך הוא ולהגיד הרבה תודה שקיבלנו מתנה גדולה, את ארץ ישראל, לגדול פה בארץ ישראל, לחנך את בנינו פה, להתפלל פה, להגיע לכותל המערבי באין מפריע, כמעט ברוך השם. איפה אנשים יכולים להגיע לכותל המערבי? זה היה חלום חיים שלהם. הרבה תודה לבורא יתברך, אבל הרבה תפילה הלאה. הרבה תפילה הלאה על אותם יהודים שלא מכירים את היהוד, את הזהות האמיתית שלהם. אני ישראלי צבר. מה זה צבר? צעיר בריא ורענן. שהוא צבר, מה זה התחרות הזה? צבר, מה אתה קקטוס, מה אתה סברס? מה זה צבר? מה זה? יהודי, בן אדם. יהודי, לא ישראלי, יהודי. אתה בן של מלך. אתה נמצא בארץ ישראל, יש לנו זכות. תודה לשם יתברך. רבותי, אתם יודעים כמה הודעה צריך? זה משהו שלא נתפס. צריך לרקוד ולשמוח שזכינו להיות בארץ ישראל. אבל נתפלל על עצמנו ועל בנינו ועל בני בנינו ועל אחינו. שיזכו לחיות בארץ ישראל מתוך קדושת ארץ ישראל. לקיים את המצוות של ארץ ישראל. לא לחס ושלום לחלל לשם שמיים, לעשות את זה כמו שצריך. ואז, רבותיי, כל האויבים שלנו יפלו, ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלנו. ידבר עמים תחתנו ולאומים תחת רגלנו. מי זה כל אלה? כלום, אפס מאופס. הקדוש ברוך הוא בשנייה אחת מעלים אותם מן העולם. רק אנחנו נעשה את שלנו, נתחזק בתורה ויראת שמיים טהורה. בעזרת השם יתברך, שערה משערות ראשו של חייל אחד מחיילי ישראל לא תיפול. כולם יחזרו לביתם, לבסיסם, לחיים טובים ולשלום. והאויבים שלנו בעזרת השם ילבשו בושת, כולם יפלו, נפילה אחרי נפילה, בעזרת השם יתברך. קנו להבא לחושבנה טובה, יהי רצון, שהקדוש ברוך הוא יאמר די לצערותינו, שלח לנו משיח צדקנו. בעזרת השם יתברך, כפר עוונות עמו ישראל. נלמד עליהם זכות, מסכנים, לא יודעים כלום מהחיים שלהם. שהשם ילמד טועים בינה, ייתן להם דעת, יזכה אותם באמת להבין מהי גדולתה של השבת, לא לחלל את השבת. לא לפגוע בשבת קודש, נזכה לגאולה האמיתית והשלמה, אמן ואמן, חזקו ואימצו.